בחדר יש בן איש לאשתו, רבותיי, תגידו לתם. הוא לבד איתה בבית. למה אין איסור ייחוד עם אשתו נידה? יש איסור ייחוד עם פנויה. פנויה זה דה רבנן. יש איסור ייחוד פנויה. יש איסור ייחוד עם כל אישה כזו או אחרת. אשתו נידה, איך לא? התורה העידה על ישראל שאפילו סוגה בשושנים. גדר שושנים, שושנים לא יפרצו בפרצות. יש הרחקות בין איש לאישה, והיהודי הזה, מכיוון שיש לו פת בסלו ועתידה להיות מותרת לו, הוא יכול לשלוט בעצמו. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שברגע שפרצת גדר קטן, נפלת. לזה קוראים בעברית נגעת, נסעת. אתם יודעים, מישהו בדיאטה? או שהוא שומר, או שהוא לא שומר. כל עוד אתה לא נוגע בכלום, אח שלי, לא מפריע לך כלום, אתה יכול לראות את הכל לא מזיז. נגעת פעם אחת? מה יש בזה? אם נגעתי בזה, טיפה מזה, טיפה מזה, טיפה מהאו, טיפה מזה. אח שלי, אתה בסוף נראה כמו שק של טיפות. הכל זה טיפה. טיפה ועוד טיפה נהיה ים. גם הים בנוי מטיפות, כן? אבל זה טיפה ועוד טיפה, גם הגשם זה טיפה, אבל תראה איזה נערות נהיה. כשמחליטים לא, זה לא. אדם שמחליט לעשות לעצמו גדר וסייג, צריך לדעת, אח שלי, אל תיתן פרצה ולו הקטנה ביותר, כי פרצה קוראת לגנב, וחז"ל התבטאו בלשון הזאת. אם אתה רואה שנכנסו לך עכברים לבית ואכלו לך מהתבואה, מהדברים, מהאוכל, מהירקות, מהפירות, אומרת הגמרא, מה אתה בא בטענות לעכבר? לאו עכברה גנב, חורה גנב. לא עכבר גנב, החור גנב. למה השארת חור? כשלא תשאיר חור, לא יהיה מקום לעכבר להיכנס. מי אתה בא בטענה? לעכבר? עכבר זה צבעו. התפקיד שלך זה לסגור את החור. מי שיש טענות על היצר הרע, לא! לפתח אתה תרובץ! למה פתחת חור לאותו יצר? דע לך, מי שגדור, יצר הרע לא יכול להיכנס אצלו. אין יצר הרע שולט אלא בלב פנוי מן החוכמה. יש חור? מה זה חור? הבור ריק אין בו מים. יש חור, הוא ריק. יש חור, יש מקום ליצר הרע להיכנס. אנשים מאשימים את היצר הרע, מדברים עליו לשון הרע. מסכן, בחור טוב, מה אתה רוצה ממנו? מה אתה רוצה ממנו? מי שמתעסק איתו זה אנחנו. אנחנו מציקים לו, אנחנו קוראים לו. אנחנו מתיידדים איתו. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, החבר הכי טוב של בני האדם זה יצר הרע. אם השם לוקח להם אותו, הם אומרים, הם יגידו, מה אתה עושה לנו? הרס לנו את החיים. היצר הרע זה הידיד הכי טוב של האדם. מי שלא יעשה גדר, חציצה, מחיצה, הפרדה מוחלטת בינו לבין היצר, שלא יבוא לשאול שאלות למה. לא משנה אם זה לעצמך, אם זה לאשתך, אם זה לבני ביתך, לא משנה למי. פתחת פתח, תדע לך, פתח לפתח חטאת רובץ. איך שפתחת פתח, החטאת נכנס, לא שנכנס, הוא גם רובץ. הוא מתיישב שם והוא נהיה בעל הבית. בעל הבית הוא נהיה. נתת לו את המושכות, אח שלי תשכח מהסוסים. מרגע הזה אתה לא שולט. מרגע הזה יש לך מישהו ששולט עליך. המון בני אדם טועים לחשוב שהם עושים מה שהם רוצים. לא, לא. אתה חושב שזה מה שאתה רוצה. הרצון שלך זה הרצון של היצר, רק אתה והוא נהייתם אחד. או שאתה והיצר הטוב נהיים אחד, או שאתה ויצר הרע נהיים אחד. אין משהו אחר. תדעו לכם, אין משהו אחר. יש כאן משהו שצריך להתחבר אליך. יש לך שני חדרים בלב? שני חדרים בלב. דירה קטנה מאוד, רק שני חדרים. לב קטן מאוד, לא גדול. בגודל של האגרוף שלך, זה הכל, זה הגודל שלו. ובשני החדרים הללו, בחדר הימני יושב יצר הטוב, והשמאלי זה השמאלני, זה היצר הרע. הוא בצד שמאל. לב חכם לימינו. מה זה ימינו? הוא הולך לכיוון הימין. החכם נדבק בימין ביצר הטוב. לב כסיל? לשמאלו. מה זה כסיל? הגדרה של שלמה המלך. לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם בהתגלות ליבו. כסיל לא רוצה תבונה.
הוא לא רוצה דברי חוכמה, הוא לא רוצה לבוא לשיעור ביום חמישי. התגלות ליבו, מה זה ליבו? התגלות רצונותיו, הלב הוא משכן הרצונות. הוא רוצה לעשות מה בא לו. אל תיתן לי מוסר. אל תטיף לי. הדתה, שמדתה, חרדתה, בלבלים את המוח. מה? יש כאן מישהו שעומד ואומר אמת? יש כאן מישהו שאומר, חבר'ה, נפלתם פה, החלקתם על בננה, השתגעתם כולכם. תסתכל איך העולם נראה, השתגעתם לגמרי. להטאבים, מהבולים, לא יודע, איפה הלכתי? תגיד, אתם השתגעתם לגמרי. לא, בוא הנה, המלך ערום, אתם לא מבינים. וואה, בגדי המלך עד, איזה יופי, מה אתה מסתלבט? ערום, רבותיי, רחוב ערום, הכל ערום, אין כאן כלום. אבל לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם בהתגלות ליבו. הוא לא רוצה תבונה. מה אתה מדבר איתי בכלל דברי החוכמה? אני לא רוצה לקבל אותם. החוכמה בשבילו היא לרועץ. הוא רואה את החוכמה כמו צנינים בעיניים, כמו חיצים, כמו חרבות בעיניים שלו. רבותיי, וזה מה שאומר הפסוק, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם. עקב? עם מצוות שאדם דש בעקביו תשמעון. איי, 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 רבותיי, מצוות שאדם דש בעקביו. דורכים על המצוות האלה, מזלזלים בהן. תדע לך, ברגע שאתה דורך על קטנות, מחר אתה תדרוך על גדולות. מי שדורך על מצוות קטנות, היום מזלזל בקטנה, מחר יזלזל בגדולה, כי זה שדרכו של יצר, היום אומר לו עשה כך, הוא מחר אומר לו עשה כך. תראו, גברים, בחורים, צעירים או גברים, לא משנה מי, שרוצים להתחיל להידרדר, דבר ראשון הוא מוריד את הזקן. מה יש בזה? חייבים זקן? מוריד זקן. לא חייבים זקן, אבל הרגע שהוא חלק ממך, ושמת אותו בשביל להתחזק, איך שהורדת אותו זה כבר נותן לך פורגן. איזה יפה אני. וואו. עכשיו צריך איזה בלורית יפה. שלב הבא בתור. ואחר כך, בלורית. וגילוח עם חולצה לבנה, חולצה שחור, זה לא הולך. טריקו עם, עם גולגולת לקדימה. ארבע עצמות בצדדים, והכל טוב. אחר כך, טריקו, מכנסיים שחורות, זה לא הולך, זה שעטנז. צריך ג'ינס. אחרי זה צריך, ג'ינס. מה זה ג'ינס של פעם? מה אתה אנטיקה? צריך ג'ינס עם חורים. מהחורים בגרביים, החורים במכנסיים, שנייה חור בראש. ואז אתה מתפלא. רבותיי, ואתם רואים איך אדם הולך, אתם מסתכלים על מי שמסתכל על, על בן אדם, בשלבים שלו, משתגע. טק, טק, וזה כולם אותו קו. ותראו נשים אותו דבר. אישה, שלב ראשון שהיא רוצה ככה להשתגע, זה מתחיל קצת לקצר את אורך השרבול. אגב, פתאום תורה, מטפחת עפה באפצ'י, אין מטפחת. איפה המטפחת? לא, עפה, נסעתי עם אופניים, עפה ברוח. יא! ואחר כך מתחילים לקצר בחצאית, ואחר כך זה עוברים למכנסיים, ופתאום זה היה כאילו סטנדרט. בואי נע, איך זה התחיל? למה לא יום אחד קמתי, עפת שערות, עפת זה, יאללה, אי אפשר. מעבר אחד בן אדם לא מסוגל עליו. מה הוא עושה? שיטת הסלמי. כשאתה אומר לו לעלות לאט לאט, איך אני יכול? איך אני יכול? אני לא מסוגל. רבותיי, בדיוק כמו שהיצר הרע בא ועבד עלינו בקטנות, אנחנו מנצחים אותו חזרה בקטנות. רבותיי, זה בדיוק אותו שיטה. אתה רוצה להתחזק? תתפוס את המצוות הקטנות, אח שלי. אתה רוצה לעלות, רבותיי, אני משתגע, אפשר לשבת שנים בשיעורי מוסר, בשנים לשמוע. ולעמוד ולא לזוז. והיה עקב, תשמעו, דע לך, עקב זה כמו עקב בצד גודל. פסיעה אחרי פסיעה ואתה עולה. והירידה בדיוק, פסיעה אחרי פסיעה ואתה יורד, אתה לא שם לב. הוא בא, אומר שלמה המלך, הוא בא כי מהלך רשך. רשך זה העוני, רש, רש, עוני. העוני בא כמו, כמו צעדים. עוד טיפה ועוד טיפה. עוד 100 שקל, עוד 50 עד שנשאר ריק. אותו דבר בעניות של רוחניות בר מינן, זה עוד חור ועוד חור, עד שזה נהיה בור אחד גדול. אל תחשבו רבותיי שביום אחד בן אדם קם עובד עבודה זרה, אין דבר כזה בעולם. הנפש לא מסוגלת מעברים חדים כאלה, אין דבר כזה. אין מצב שבן אדם היום היה חילוני גמור, מחר הוא נהיה תנא דבי אליהו. גם אין דבר כזה. הכל זה מעברים של מהלכים דקים מן הדקים שבנפש, עד שאתה עולה למעלה. השארנו חור, לא נתפלא שהיו לנו אורחים. הגמרא אומרת במסכת בבא קמא על ארבעת השומרים שהתורה מדברת עליהם, שומר חינם, שומר שכר, סוחר ושואל.
הגמרא אומרת שאם לא שמר כדרך השומרים זה נקרא פשיעה. הוא סגר את הדלת, אבל הוא לא נעל אותה. זה נקרא פשיעה. ובפשיעה כולם חייבים. כל השומרים, אין שומר שפטור מפשיעה. שומר חינם, שומר שכר, סוחר, שואל, כולם חייבים. שואל אמנם חמור מכולם, אבל בפשיעה כולם חייבים. הקל מכולם זה שומר חינם. וגם הוא חייב בפשיעה. למה? למה אתה פושע? נתנו לך לשמור. אז מה אם אתה בחינם? נתנו לך בחינם, אתה רוצה לשמור, תגיד, אני לא שומר. אבל לשמור, להגיד שאני שומר ולשקר, להגיד שיש דלת פתוחה, אתה פושע. אבל סגרתי אותה. נעלת? לא, לא נעלת, אתה פושע. פושע חייב שלם. רבותיי, אם אדם לא נעל את הדלת, אם אנחנו לא ננעל את הדלת, רבותיי, שבוע שעבר ישבנו על הרצפה בפעם המי יודע כמה, 1951 פעם. ואנחנו נשארים אותם מבטיחים בדיוק, אותו דבר. לא להאמין. כל שנה, אותו ישיבה על הרצפה, אותו לא אוכלים, לא מתקלחים, קמים, ואנחנו קמנו ונתעודד, יאללה, בין הזמנים. עכשיו טיולים. איפה הקדוש ברוך הוא בכל הסיפור הזה? איפה ירושלים? איפה השכינה הקדושה? איפה בית המקדש? איפה להחזיר באמת את אהבת רעים? איפה לתקן את המעוות? איפה כל זה נעלם? תגידו לי אתם, אחים. לא, חלילה, חלילה, בר מינן, אינני בא לקטרג, אני רוצה לומר לכם שיש המון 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 השתבח שם הולד עלייה בעם ישראל. אבל אני תובע מעצמנו הרבה יותר ממה שזה. אנחנו חייבים לעשות הרבה יותר. יש, אבל זה לא מספיק. זה כמו שאני אבוא למישהו עכשיו, אני אגיד לו, אתה מרוויח, מה אתה רוצה? מה קרה לך? קורונה. מה קורונה קשור לפרנסה שלך? מה קרה לך? אשתי לא עובדת, זה לא, פה הורידו, פה ירד, פה ירידה בקניות של הקונים אצלי בחנות. זה לא אותו דבר. אבל בסדר, יש. אתה לא מתעודד, אתה לא מתנחם, אתה רוצה תמיד יותר, נכון? למה בגשמיות כולם, ברוך השם, יש להם תאווה גדולה, וברוחניות כולם, ברוך השם, מסתפקים במועד. ברוך השם. השמח בחלקו, ברוך השם, הכל בסדר. למה? והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם. רבותיי, צריך ללכת עקב בצד גודל, עקב, לקחת את אותם מצוות שאנשים מזלזלים בהם, אתה תקפיד עליהם. אנשים מדברים בבית הכנסת, אני לא מדבר. אנשים מרשים לעצמם לדבר חזרת השץ, אני לא מדבר. מדברים בקדיש, לא מדבר. לא עונים קדיש ואמן, בחיים אני לא מוותר על אמן. פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים, אומרים חזל תקרא אמונים אל האמנים. פותחים לו שערי גן העדן. הוא בא לשמיים, קוראים לפניו, רבותיי, שהוא מת. פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמנים. אין מעלה גדולה ממעלת האמן, גדול העונה אמן יותר מן המברך. מה? אתה מפסיד אמן אחד, עונשו גדול. וכשעונה אמן, יענה אמן, לא אמן כתופה, ולא אמן חטופה, ולא אמן יתומה. כל ההלכות הללו, לשים לב עליהם, אם אני לא אעשה את זה. מה עשיתי? מה עשיתי? שכן אומרים, אמה. מה זה אמה? בפרסית אמה זה אמא. מה זה אמה? למה אתה לא אומר אמן? או שכאלה? מן. מן. תוכל לחבר שאמן. מה אמן? מה אמרת? אמן. אמן. תגיד יפה, כמו שצריך. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, זה מצוות אולי. אמרתי אמן או לא אמרתי אמן. ליל שבת אבא עושה קידוש. לא משנה, ראש המשפחה, מי שעושה קידוש. אנחנו יושבים מסביב. אתה מקשיב, מכוון לצאת ידי חובה? יש כאלה, תעשה, תעשה, אני שומע. תעשה, אני שומע. אם הוא עורך את הסלטים והוא עושה קידוש, והיא... לא יוצאים ידי חובה ככה. רבותיי, האישה הזאת אוכלת בלי קידוש, האיש הזה אוכל בלי קידוש, הבן שלו בחדר אומר, אני שומע. מה אתה שומע? ככה עושים קידוש? כדי לצאת ידי חובה יש כמה תנאים. תנאי ראשון זה בעמידה צריך להיות. תנאי שני, כוון לצאת, והוא כוון להוציא אותך. תנאי שלישי, שזה בכלל שמוציא אותך, מכוון להוציא אותך גם כן. הוא יודע לבטא את המינים נכון. שכאלה שומעים קידוש מהחם שלהם, זה לא חם, זה רותח. הוא עושה קידוש, הוא רותח, אז הוא עושה איזה מירות. הוא רוצה לאכול מסכן, הוא רואה את הסלטים, יוצא לו ריר מהאף. הוא יוצא לעשות, שם לכם הרנח, גפן. מה גפן? מה גפן? מה הוא אמר שם? רק השם יודע. מה לאחרי שרת אולי הבינו זו. מה הוא אמר? מה עושים במצב כזה? אתה לא צריך את החובה. מה עושים? אומר מרן הרב עובדיה, קח גופה בהלכה, יהיו את זה כל הפוסקים. אם יודע כך, בשביל לא לבש את בעל הבית, מה אני אעשה קידוש לידו? ייתן עיניו בכוס הקידוש ויגיד את כל הקידוש, יעשה ככה יד על העיניים, כאילו הוא,
עושה כוונות, יסתיר את הפה שלו, וביחד איתו יגיד כל הקידוש. עד ברוך אתה השם מקדש השבת, ויקח מהיין וישתה. בבוקר זה פחות בעיה, כי זה רק ברכת גפן. לא בעיה, תמלא כוס, דברך גפן, מי שישימו לב שתה, יגיד לך, למה אתה שותה כל כך ביין? אגיד לו, אני צמא. איזה טעים היין הזה, חבל לך על הזמן. מה אכפת לי? אבל, רבותיי, וכאן תוכחת מגולה גם לאותם... אנשים חושבים שזה רק עניין של כבוד וגאווה ודאווין, להיות איזה, אני יודע מה, איזה גבאי בית הכנסת, או אני לא יודע מה, או ממונה. אתם יודעים איזה אחריות זו? או הולך מעלה אנשים להיות חזנים. את מי אתה מעלה להיות חזן? או ראוי להיות חזן? מרן בסימן נ"ג מדבר על מי ראוי להיות חזן, רבותיי. פרקון נאה, לא יצא עליו שם רע בילדותו, יש לו קול נאה ורגיל לקרות בתורה, בנביאים ובכתובים. בואי נא, מי זה האיש הזה? לא, לא, לא נעים לי ממנו, הוא עשה לי הרבה טובות, עשה לי, אני חייב לו. מה הוא? הוא מגלח זקנו בתער. הרב עובדיה אומר, אם החזן מגלח זקנו בתער, צא מהבית כנסת, אל תתפלל עם עבריין כזה, תפלל ביחיד עדיף. מה נתפלל איתו? כל שכן מחלל שבת יהיה חזן? לא, יש לו אזכרה. נו, ו? בגלל שיש לו אזכרה, אבא שלו מת, רוצה להרוג את כולנו, אומר הרב. ככה הרב אמר פעם בשיעור, בגלל שאבא שלו מת, רוצה להרוג את כולם. מה הקשר? זה פסול להיות שליח ציבור. מה, לא מבין, מה זה השטויות הללו? מה, זה פה רגשות? זה הלכה קרה, ברורה לחלוטין. מה זה כל התירוצים הללו? וזה נורא והיום. ומעלים חזן, הוא בחור טוב, הוא משפחה טובה, הוא חרדי. אבל כל מי ששומע אותו גם נהיה חרדי, חרד ממש מיום הדין. למה הוא בולע את כל התפילה? תשובה, שערנו, חתנו, נושענו, משלוח, בינינו, ריבנו, שכאלה, קיצורי דרך, רנא בג'ינם, ריבנו, בואי נראה, מה קיבלת? נווחת, שאלת, מה יש לך אתה? זה חזן, זה קדחת. אני אומר לכם, אני במצב כזה יוצא מהבית כנסת, יוצא החוצה. הוא גם לא מתפלל, וגם הוא מכשיל את הציבור באמן עם יתומות. כל אמן זה אמן יתומה, הם סתם עונים אמן על כלום, הוא לא בירך כלום. אסור לענות עליו אמן. זה נורא בעיות. ואנשים אומרים, קדיש, קדושה באמצע. איזה קדושה? הוא לא אמר חזרת השעץ. חארת, עברת, כלום. וזה פשוט לא... ומי כל זה רובץ על הראש של מי? על אותו אחד שמינה אותו. מה אתה מעלה אותו חזן? מה זה פה, בדיחה? אז מישהו אמר לי שמה לא נעים לי ממנו. אמרתי לו, נגיד לך מה. יש 100 אנשים בבית הכנסת. יש כאן אוטובוס, בוא נגיד רכבת. רכבת זה לא דוגמה, כי רכבת נוסעת על פסים. בוא נאמר שיש אוטובוס של 100 נוסעים, בסדר? יש 50 איש בבית הכנסת, 54 איש. יש לך אוטובוס עם 54 נוסעים, בא אליך מישהו ואומר לך לנהג, עשה טובה אח שלי, אני אעשה לך הרבה טובות בחיים. תן לי לנהוג. יש לך רישיון? לא. לא נעים לי, כך. ממש לא נעים לי. אח שלי, אם אתה יושב באוטובוס, לא יהיה נעים לך יותר לעולם. אתה הולך להרוג פה את כולם במה? במחיר שלא נעים לי? רבותיי, יש פה אחריות של 50 נוסעים, והוא אומר לי, לא נעים לי. יש פה אחריות של 100 מתפללים, 200 מתפללים, 300 מתפללים, זה כמה. מה זה השטויות הללו? מה זה, כל הרוצה ליטול את השם יבוא ויטול? אתם יודעים מה זה שליחה דציבורה? שליח של הציבור. הציבור שולחים שליח לדבר עם המלך. אתם יודעים את מי בוחרים לדבר עם המלך בשביל... אתה תדבר איתו בשבילנו, אתה תעשה לנו ככה יחצנות, ככה שהמלך ישמח ותספר לנו ככה, תיתן לו מילים טובות עלינו. תראו לעצמכם רבותיי, הולכים לבחור מישהו שידבר עם המלך, בוחרים את העבריין הכי גדול בעיר, והוא הולך לדבר עם המלך. המלך תולה אותו ראשון ותולה אחרי זה את כולם. תגיד, אתם מפגרים, את מי שלחתם לי? מה, אתם רציניים? שרוצים לשלוח שליח ציבור, הוא אמור להיות טוב, צדיק, ענוותן, שפל ברך, נכנס ראשון לבית הכנסת, אומר מרן ויוצא אחרון. רבותיי, תשמעו איזה דברים, מה הולך כאן? איזה מצוות שידע שבא, יאללה נו, תפסיק אתנו, כולה שליח ציבור, כולה. מה זה כולה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, מצוות, זה לא תוכנית כבקשתך, עושים מה שרוצים. עושים? יש לנו שולחן ערוך. שולחן ערוך לא נכתב כספר שיהיה יפה בתוך הספרייה. השולחן ערוך, מרן הבית יוסף טרח עליו בעצר אצבעותיו. זה מפעל חיים. כל נושא הכלים שמסביב לשולחן ערוך זה מפעלי חיים. והוא בשנייה אחת, רבותיי, מזיז את הכל ועושה את אשר יעלה על רוחו. זה הרי לא ייתכן. ו...
ושולחן ארוך וכל נושא הכלים, זה לא שהם קמו בבוקר והחליטו, זה הכל מעוגן על פי ההלכה. מי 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 התנאים והאמוראים ו ו ו ו ו וברייתות ופסיקתות ומה שאתה רוצה וראיות מראיות לאורך כל הדרך שזהו הדין. ופתאום בא אחד בהינף יד, אחד מוחק את הכל. זלזול במצוות, נטילת ידיים. רבותיי, אדם הולך לאכול, לך לא ייטול ידיו. מרן כותב בשולחן ערוך, מי שאוכל ולא נותן ידיו. שימו לב, על נטילת ידיים ראשי תיבות עני. על נטילת ידיים. אומר מרן, כל המזלזל בנטילת ידיים נעיקר מן העולם, וחייב נידוי ונעיקר מן העולם, נעשה עני. נטילת ידיים היא שפע. אתה שופך מים, מים ראשי תיבות מלא ידינו מברכותיך. מים ראשי תיבות מאושר מתנות ידיך. רב חיסדה אומר בגמרא, אמר רב חיסדה, אנא משי, אני נוטל ידיים מלא חופני מיה, הרבה מים, ויהבו לי מן שמיה, ונותנים לי מהשמיים מלא חופני טיבותה, נותנים לי מהשמיים מלא חופניים טובה וברכה. אז יש כאלה נוטלים ידיים עם הרבה מים, אבל רק על הציפורניים. כל הספל פה. אבל למה? אתה כבר נוטל, תיטול כמו בן אדם. סובב את היד שהגיעו המים לכל המקומות, עד לפרק. גם ביד הימנית וגם ביד השמאלית. ללמוד ללחות נטילת ידיים, רבותיי, סימן קנ"ח, קנ"ט, רבותיי, סימנים מלאים, כמה הלכות. מה זה הכלי? כלי שקשר נטילת ידיים. לא כל כלי קשר נטילת ידיים. אדם אין לו כלי, לוקח שקית ליטול ידיים, זה קשר או פסול? זה פסול נטילת ידיים. כי כל כלי שלא עומד שאינו מסומך, פסול. כלי שהוא פגום, פסול נטילת ידיים. אם אין בו רביעית במקום שלו, בגובה שלו עד למקום הזה. כונס משקה, מוציא משקה. להיכנס לזה עכשיו זה הלכות. מים הקשרים נטילת ידיים? מים שנעשתה בהם מלאכה? מים שאינם רואים לשתיית כלב? דינים מדינים שונים. אדם הולך לים. דוגמה עכשיו, בואו תיקחו דוגמה פשוטה. אדם עכשיו קיץ הולך לים. לקח איתו סנדוויץ', לקח אבטיח, לקח ענבים. ברוך השם, חי טוב הבחור. תופס שיזוף, מביא מדקות, עושה ריצות, חזק וברוך, למה לא? שריך, ודאי שזה יהיה חוף נפרד אח שלי. לבלתי היות שם ערוב. כן, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה מכת בחורות. אוי ואבוי לך, נרבלק, זה לא מקום בשבילך, אתה יודע מה שיהיה שם. בעל הים לקום 250 מכות, אתה זוכר את זה, נכון? אז נרבלק. אז ים, זה צריך להיזהר. אז הוא בעל הים, עכשיו אתה יושב על החוף. עכשיו אתם יודעים מה זה ללכת על החול החם, בפרט אם יהיה לך קרוקס, ובאת עם נעליים וגרביים והורדת אותם. ללכת על החול החם זה אתה מרגיש כמו... יש סינים שלא מרגישים כבר, הם בכוונה עומדים על גחלים, הם כבר, הראש שלהם מת, הוא יכול ללכת על, על חוויות רותחות, והוא אומר לך מה אתה רוצה. כאילו, הכל בסדר. אבל אנחנו לא סינים ולא יפנים. אז אתה צריך ללכת עכשיו, עד למעלה, כל החול, לעלות במדרגות, להגיע למעלה, ליטול ידיים ולחזור. רגע אחד, יש פה מים מהים, יש לי פה כוס. אני אמלא מים מהים, אעשה נטילה, אברך נטילת ידיים, והשתבח שמו לעד. צודק הבחור או לא? צודק מצוין, לא? ודאי שלא. מי שלוקח מים מהים ונוטל איתם ידיים ואיך נטיל ידיים, ברכתו ברכה לבטלה, הוא לא נטל ידיים בכלל. מים של ים אינם ראויים לשתיית כלב. הם מים מלוכים. אבל מה שכן, הוא לא חייב לעלות למעלה, הוא כן יכול לטול פה ידיים. רגע, תחליט הרב, יכול או לא יכול? הוא יכול לטבול ידיים ולא לטול ידיים. טבילת ידיים יותר גדולה מנטילה. טובל יד אחת בים, טובל את השנייה, בדרך הזו זו מותר. מגביה, ואיך על נטילת ידיים, ולא על טבילת ידיים, זו מחלוקת דעת מרן על נטילת ידיים, מנגב, ואיך המוציא אוכל, השתבח שמולד. מים מים אחרונים? הגמרא אומרת, מים ראשונים הרחילו בשר חזיר, גמרא בחולין. מים אחרונים הרגו את הנפש. מה זה? רבותיי, מים אחרונים, צריך לדעת הנטילה שלהם, אני אומר לכם, יש אנשים, אני רואה אותם עושים מים אחרונים? הם לא יודעים מה זה. יש כאלה באים לברז, עושים ככה, דופקים על הברז והולכים. לא יצא משם אפילו טיפה אחת, והוא עושה ככה. כאילו, מה זה, אלכוג'ל? ממש חשב. מה עשית? זה היה מעשה כשופים! אין לו כלום ביד! הוא מנגב, הוא מנגב, וואי! שהמים לא ירטיבו אותו חלילה. אמר שלי, אין שם כלום, יא אהבל. אתה יכול לרגע.
על מי אתה עובד? תגיד לי, כבר הגעת לברז, טיפש, השם יצעק עליך, אגיד לך, מילא, הוא לא עוסק בכלל. אתה באת עד לברז, מה הבעיה שלך לפתוח את הברז? אז מה, יכולים לומר לה? אין לי כוח, אז אתה עושה בכלל. הבן ישחי כותב, יש אנשים ריב לשם עמהם. למה? הוא אומר, מילא, מי שלא נותן לידיים, לא נותן לידיים, אבל אתה נותן כבר, למה אתה לא נותן כמו בן אדם? ריב לשם עמהם. אתה כבר עושה את זה, למה לא כמו בן אדם? אתה כבר מניח תפילין? תפילין שלו על האוזן. נו, בחייתק, אבל אתה כבר מניח תפילין. תפילין של יד, תראו אותם פה על הכתף שלו. או למטה. רבותיי, תפילין שלא במקומן כמונחות בכיסם. באמצע, פה, בדיקת שתי האצבעות, זה השיטה. מקפלים את היד, שתי האצבעות, שים את התפילין פה. למעלה, לדעת מרן פסול, וגם למטה פסול. דעת גאון מבינה, גם למעלה כשר. אנחנו לא אשכנזים. אתה בבעיה. תפילין עלו טיפה מעל המקום שלהם. גם בראש, ירדו טיפה מעל המקום שגדלים השערות. אחד אומר לי, מה קרה לך? יש לי פה שערות. יש לו שיער פה, פה, נעד פה. אז תשים את התפילין שלך עליו. יש לי פה, מה זה? מה אתה? כתוב עד בצמיחת שיער, עד פה, יש לי פה. מה אתה נורמלי? יש צמיחה פה, הקו, איפה צומח? כאן. מי שיש לו קרחת, לא רואים איפה. לא רואים איפה. צריך לדעת לשער בערך איפה היה השערות שלו. אתה לא חושב שהשערות שלך היו עד פה? אין, אתה לא קוף. השערות שלך היו, בערך זה המקום. ובאמת, קצת רצינות, מאחורה. צריך שיהיה שזה ייגע בדיוק במקום של ה... של העצם של העורף. עורף כנגד פנים. מדויק, אחד מול אחד. אז למה לעשות שטויות? אתה כבר מניח תפילין, תניח כמו בן אדם. מתעטף בציצית. מתעטף כמו בן אדם. איך מתעטפים בציצית? שאנשים לא יודעים. ואת גזד על תעטף בציצית שם, ככה. בירכת ברכה לבטלה, בירכת להתעטף, נכון? מה זה להתעטף? כעטיפת הישמעאלים. מה זה? מרים את הציצית למעלה, הנה אני אקח את זה ואני אראה לכם, מרים אותה כלפי מעלה, השארתי חלק פה, מברך, שם על הראש, מוריד את זה לפה, אחד לכאן, אחד לכאן, ממתין כדי הילוך 400, כמה זה 400? 2 מטר, כמה זמן לוקח? 2 שניות, 2 שניות, מוריד חזרה, ואז שם על הגוף בדרך הרגילה, אז יצאת ידי עיטוף חטיפת ישמעאלים. גם שעוטף את פניו, כתב מרן הרב עובדיה, מי שעוטף את הפה ואת האף לא יצא ידי חובה. כי הישמעאלים לא עוטפים כך, זה צריך להיות רק עד פה, מתחת לסנטר. אתם יודעים כמה מצוות יש לעשות כל בוקר? ואדם יכול לעבור אותם ביעף ולהפסיד ולהפסיד, אתה עושה ולא עושה, עושה ולא עושה, למה? לא חרם? הכלל הראשון זה רבותיי אין בור ירא חטא ולא מארץ חסיד, לא תצליח להיות בן אדם אם לא תלמד את ההלכות. לא תצליח, תעשה סלטות באוויר, לא תצליח. מי שלא יודע את החוקים של התנועה לא יוכל להיות נהג טוב, גם אם הוא יודע להזיז את ההילוכים טוב. זה לא עניין רק טכני, צריך לדעת גם את קטע העיוני, מה זה עצור, מה זה זכות קדימה, מה זה קו לבן הפרדה רצוף, מה זה קו הפרדה שהוא מרוסק, מה זה קו הפרדה שהוא שלם ומצד אחד מרוסק. בוא הנה, אתה לא תדע מה זה אדום לבן, מה זה כחול לבן, מה זה משנה איזה צבע, נו מה אתה משגע אותי? מה זה משנה איזה צבע הרמזור, זה שמו את זה, אתה יודע, זה יפה, זה אורגן אורות. מה עושה לי, האורגן אורות הזה יכול להרוג אנשים. אם אתה לא תציית לזה, אתה תמות, או שתהרוג מישהו אחר. איי, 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 רבותיי, עושים נטילת מים אחרונים. מים ראשונים האכילו בשר חזיר, ומים אחרונים הרגו את הנפש. מים אחרונים, רבותיי, בן אדם עכשיו הלך לפארק עם המשפחה. זה הזמן עכשיו. אנשים הולכים עושים על האש. יבושם לך, תעשה על האש. כמובן, כמו שצריך. בשר כמו שצריך, הכל כמו שצריך, חזק וברור. תול ידיים. תול ידיים. אל תגיד בגלל שזה פארק, תוותר על זה. סיימת לאכול מים אחרונים חובה. מותר לעשות מים אחרונים, יש לנו עושים מים אחרונים על הדשא. זה מותר לעשות את זה? אסור לעשות מים אחרונים במקום שעוברים שם בני אדם, זה סכנה. זה מים טמאים. זה מים של הסדרה האחרה. תראו לכם, מי שלא עושה מים אחרונים, כתוב בספרים, זה חלק, אני לא רוצה להגיד את הפסוק הזה אפילו, כתוב לא טוב לומר אותו, זה שייך לסדרה האחרה. זה שלהם. כל דבר אנחנו נותנים להם משהו. מי שלא נותן להם את שלהם, הם ייקחו ממנו את זה בכוח, הוא אחר כך יסבול מהם. אז אדם שלא עושה מים אחרונים, הוא מסתבך איתם. חבר'ה, מי שרוצה להסתבך עם החבר'ה האלה, זה לא עבריינים מאור יהודה, מבת ים, שאתה יודע, תמיד יש מישהו אחר. פה אין אף אחד. אף אחד לא יכול להתעסק איתם, אני מבטיח לכם. אף אחד. וכשהם באים לקחת, הם פשוט לוקחים. ולמה אתה מתעסק איתם? רבותיי, מים אחרונים לא עושים במקום שעוברים בני אדם. יש לך פח? בפארק אם יש פח, לך תעשה בתוך הפח. או שתעשה, יש לך שם איזה גדר חיה, איזה עץ, על העץ עצמו, שלא יהיה במקום שאנשים עוברים. להיזהר, לשים לב רבותיי לפרטים. אדם נוטל ידיים בבוקר, נטילת ידיים של שחרית.
המים האלה זה מים טמאים, סכנת נפשות. אסור לשפוך אותם במקום שבני האדם עוברים סכנת נפשות. אז אם האדם מזלזל בדברים, אדם קוצץ ציפורניים. הגמרא אומרת במסכת נידה, דף זין, דף ח', הגמרא אומרת שציפורניים, מי שקוצץ אותם רשע, זורקן. רשע, זורקן. צדיק, קוברן, חסיד, שורפן. מה זה אומר? למה רשע זורקן? פעם ראיתי מישהו, אין לו מה לעשות, יושב באוטו שלו, מחכה למישהו, מוצא קוצץ, הוא עושה ככה קוצץ כל הציפורניים שלו על הרחוב. מה אתה עושה? זה רשע. למה רשע? אם יש ציפורניים על הרצפה, אישה בהיריון, באה מינן עברה דרכה על זה, היא מפילה את הילד. אז אתה רשע. הצדיק קוברן, הוא קובר אותם. למה? שאף אחד לא יעבור עליהם. אז היום מה עושים? זורקים אותם לתוך השירותים, או לתוך הכיור. בבית הכנסת הגמרא אומרת, מי שקוצץ ציפורניים זורק בבית הכנסת, היום כבר לא עושים דברים כאלה, כי בית הכנסת לא מכובד יותר, אבל זה היה אז עם חול, אז מותר, כי אישה לא דרכה ללכת בבית הכנסת. אבל אם בכל זאת בן אדם קצץ ציפורניים ונפל למקום שלו, מקום שעוברים שם, כתוב יטטה את אותו מקום. אם בבית קרה לנו, נטל ציפורניים. תעבור פה, אני יודע, אחת מהמשפחה בהיריון מסכנה. עד שחיכתה לילד, ככה חס ושלום, היא באבוי. יטטה. הציפור אין איפה שנופלת שם עם הזיקה. אם היא זזה ממקומה, זהו, נגמר לה כוח. כך כתוב הלכה. אז זה דברים שכתובים מפורש. אז למה אתה עושה דברים שאסור לעשות? והצדיק קוברן. זה מה שאנחנו עושים, קוברן, זורק לשירותים. חסיד, סופן. אל תהיו חסידים. אתם יודעים למה? התוספות אומר, אתה יודע למה הוא נקרא חסיד? כי מי ששורף משהו מהגוף שלו, אף פעם אל תשרפו לא את השערות שלכם ולא את הציפורניים שלכם. למה? אדם ששורף משהו שזה חלק מהגוף שלו, יבואו עליו פחדים נוראים. יקבל חרדות אימים. כך כתובים התוספות. לכן הוא נקרא חסיד, שלא אכפת לו מעצמו, העיקר שלא יהיה מצב שהאישה תנזק. לכן קוראים לו חסיד, כמובן התוספות. זאת אומרת, רבותיי, שאנחנו יכולים להיכשל חלילה על כל צעד ושעל. בואו נתחיל להיות בני אדם קצת יותר חושבים. אבל עוד פעם, בשביל לחשוב, אין בורי רכת, צריך ללמוד הלכות. בואו נמלא את הזמן הריק שלנו בדברים קצת יותר רציניים מהשטויות שאנחנו עושים כל היום. שבת קודש, אתה לא תלמד אותה בשבת תורה, אז מה תעשה? יש כאלה? כבוד הרב, יש מוסף של שבת, מעריב של שבת. מעריב של שבת, מוסף של שבת. יש כאלה בטח חושבים שמדבר על התפילה, לא, לא, זה העיתון. הפתח השם את פי העיתון. מעריב של שבת, מוסף של שבת, אידיוט של שבת, משוגע של שבת, מדרום של שבת. הכל של שבת. והוא חייב לקרוא את הכל שניים מקרא ואחד תרגום. עם הגרעינים. אתה קונה גיהנום ביום שבת. זה אסור לי לקרוא את זה ביום חול. קל וחומר ביום שבת. מה זה? זה ניתנה שבת לקרוא עיתונים, תגידו לי אתם? זה מטורף! רבותיי, מכאן האדם מידרדר, מזלזל בתורה, מזלזל במצוות, והדרך לגיהנום, רבותיי, רצופה בכוונות טובות. יש תירוצים. שמע, זה העונג שבת שלי, אנשים יש להם מילים יפות. זה העונג שבת שלי. אני מכיר מישהו שהעונג שבת שלו זה לאכול חזיר בשבת. הוא עושה עלה, יש חזיר, זה עונג שבת. קראת על השבת, עונג. זה לא עונג, זה אותיות, עונג זה אותיות נגע. זה נגע. זה עונג? מה זה השטויות האלה? וקראת לה, לא לעצמך עונג, לשבת עונג, את השבת תענג, לא את עצמך תענג. כמה אנחנו יכולים, רבותיי, ליפול וליפול וליפול בעבירות שאדם דש בעקביו. ומי שיגיד, נצמע, נו, יש דברים קטנים, לא נורא. הקטנים מובילים לגדולים. מהקטנות מגיעים לגדולות. מי שנזהר מעבירות קטנות, הוא לא יגיע בחיים לגדולות. כי הקטנה בשבילו היא גדולה, הוא מפחד ממנה. הגאון מבין נעליו השלום פעם בשבת. אנשים נכשלים באיסורי מוקצה. רבותיי, הלכות מוקצה זה אחד ההלכות המסועפות של שבת. ואנשים נכשלים בזה בר מינן בטונות. במה מותר לגעת? מה אסור לגעת? אני לא מדבר על נגיעה. נגיעה סתם לגעת במוקצה אין איסור. חוץ מביצה שנולדה, שהיא מתנדנדת, כל דבר שזז מעצם הנגיעה, זה אסור לגעת בו בשבת. אבל לטלטל מוקצה, דיינו לקחת אותו. יש כאלה חושבים, אני לא מרים כסף בשבת, אבל אני מרים אותו עם מגבת. מה זה? מה זה? איסור נגיעה של מה? של חשמל, שלא תקבל זרם? אסור לטלטל את זה, זה אסור בטלטול. אז איסור מוקצה הוא נורא ואיום.
הגאון מווילנה פעם בשבת, היה שער שירי שבת, הם יודעים, כולו בדביקות, ובלי לשים לב, היד שלו על השולחן, והוא משחק עם משהו. הוא פתאום ככה התעורר מהשיר, והוא קולט שהוא שיחק עם קליפה של ביצה. קליפה של ביצה, כידוע לכולם, זה מוקצה גמור. זה לא כמו עצם של העוף. עצם של העוף, מכיוון שהיא ראויה למאכל בהמה, אז זה לא מוקצה. ואני רוצה להגדיר מה זה לא מוקצה. לא שמותר סתם להחזיק עצם של העוף. צריכים לדעת, רבותיי, שאפילו כלי שמלאכתו להיתר, סכין, מזלג, כף, כפית, כן? כלי שמלאכתו להיתר. אסור לטלטל אותו סתם. אין סתם. אם אתה לא משתמש בו, אתה לא מטלטל אותו. כך להלכה. יש אנשים שעד שמביאים את האוכל, הם עם נרבים, הוא לוקח את המזלג, הוא עושה ככה ביד. כאילו, תביא או שאני אתקור אותך. תביא. הוא עושה איסור בשבת של טלטול מוקצה. איזה מוקצה? זה כלי שמלאכתו להיתר. נכון, אבל כלי שמלאכתו להיתר לצורך גופו ומקומו מותר, סתם שלא לצורך, אסור. אסור. חוץ משתי דברים שמותר לטלטל אותם אפילו סתם. מי זה? אוכלים וכתבי הקודש. זה שתי דברים יחידים. אוכל, מותר לטלטל אפילו סתם. כתבי הקודש אפילו סתם. זאת אומרת שבשבת לא סתם משחקים עם דברים. אז אם אני צריך את העצם בשביל לתת אותו לכלב, או שאני צריך לטלטל אותו שורית אותו מהשולחן, על הכיפה. אבל משהו שלא ראוי למאכל בהמה, כמו קליפות של אגוזים, או קליפות של ביצים, רבותיי, זה מוקצה גמור, זה נקרא מוקצה מחמת גופו. זה המוקצה הכי חמור. כמו אבן, כמו אבנים וצרורות. הגאון מווילנה בשבת שיחק, הוא פתאום התעורר, מהזה שלו, והוא פתאום שם לב שיש לו קליפה של ביצה ביד, הוא התעלף על המקום. שפכו עליו מים, הוא נזכר מה קרה, התעלף עוד פעם. תבינו רבותיי הצדיקים האלה ממוקצה, מנגיעה, בלי מחשבה בכלל, בלי כל כוונה, כמתעסק, הוא התעלף. אנחנו גם שמדליקים אור בטעות לא מתעלפים בכלל. מה אני אעשה? בלי כוונה, מה אתה רוצה ממני? אבל כמה שהצדיק יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, הוא יותר חי את העניינים, הוא יותר מבין. עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי וחוקותיי ותורותיי. עקב. אברהם אבינו שמר על העקב, על הקטנות. זה הצדיקים האמיתיים. הם לא מסתכלים על גודל המצווה, אלא על גודל המצווה. מה זה שייך להגיד מצווה קטנה, מצווה גדולה? זה מי שציווה, תראה מי ציווה אותך. מה אכפת לך, מה הוא ציווה? מי ציווה? אז מה זה משנה, זה גודל המצווה? עושים עכשיו סלקציות? דוד המלך אומר בתהילים, למה יירא בימי רע? אתה יודע למה אני מפחד בימי רע? ימים של דין בעולם בר מינן, עוון עקבה יסובני. אומרת הגמרא, עבירות שאדם דש בעקביו, מסבבין לו לאדם בשעת הדין. לא דין של העולם הבא. פה בעולם הזה בר מינם יש דין. אם פתאום הוא חולה, נפל למשכב, הגמרא מסכת שבת אומרת, נפל תורה חדד לסכינה. נפל השור, מחדדים את הסכין. זאת אומרת שהשור נהיה חולה, חדדים סכין, אומרים לו, ישחט אותו. אדם, כל עוד הוא הולך, הוא בריא, הכל בסדר. חס ושלום, הוא נפל למשכב, באים כל המקטרגים, אומרים, בנו של עולם, הוא כבר על המיטה. איך מה שפעם, מישהו פעם אמר? אחד ראה את אשתו, הייתה לו אישה רעה, ראה את אשתו עולה בסולם. אמר לו, ריבונו של עולם, היא כבר למעלה, קח אותה. קח אותה. אז הוא כבר שם, אומרים לו, ריבונו של עולם, יאללה, יאללה, תנצל את המומנט, בוא קח אותו. למה היא רעה במהרה? אתה יודע למה? עוון עקבה יסובני. עבירות שאדם דש בעקביו, הם מסבבינו לאדם משעת הדין. ואני רוצה לשאול רבותיי, למה לא עבירות גדולות? עד רבה, בשעת הדין צריך לבוא ועבירות הגדולות. מי לא נופל? גם נופלים בגדולות. אתם יודעים למה? אתם יודעים מי יותר גרוע, מי שעושה עבירה גדולה או מי שעושה עבירה קטנה? אתם יודעים מי? זה שעושה עבירה קטנה הרבה יותר גרוע. אתם יודעים למה? עבירה גדולה, בטוח שמי שעשה אותה, הלב שלו נוקף אותו. יש לו בתוך הלב מצפון. הוא אוכל את הלב. איך נפלתי? הוא מכה את עצמו. הוא עושה את זה תשובה. רבותיי, על עבירות קטנות אנשים לא עושים תשובה. מה יש בזה, נוחייתק? ההרגל נעשה טבע וטבע נעשה שלטון.
די, הוא לא עושה על זה תשובה. ראיתי מספר, לא זוכר מי זה היה, נדמה לי שעשה שבט מוסר, רבי ידיעו הכהן, מזמיר כותב, שהעבירה הכי חמורה בתורה, הכי נורא והיום זה משהו שאתה לא עושה עליו תשובה. על הגדולות עושים תשובה, על הקטנות לא מזלזלים. הוא אומר, מה הדוגמה? תראו איזה דוגמה הוא מביא. יש, המדרש אומר, לא תגנוב. אומר, יש לא תגנוב על מנת למייקת. מה זה אומר? אני גונב ממישהו על מנת להציק לו. זאת אומרת שזה נקרא גזל. מה זה אומר? חבר שלך הניח את הארנק על השולחן, אתה רואה אותו שהוא זז, מחביא לו את זה. בחיים לא עלה לך על דעתך לא להחזיר לו את זה. אבל נכבדת את זה. ההוא בא, איפה הארנק שלי? ואתה משחק אותה. כאילו אתה לא שומע אותו. מה? איזה ארנק? מה אתה מדבר? והוא, הלב שלו נפל. אחרי שתי דקות, שלוש דקות, אמרנו, הנה, מה אתה עושה? מה אתה משגע אותי? זה עשה עבירה. אומר, השבט מוסר זה העבירה הכי חמורה בתורה. אומר, למה? אומר, גניבה רגילה, תמיד ינקוף אותך המצפון לעשות תשובה. אומר, פה אתה בחיים לא תעשה תשובה, כי אתה אומר, מה עשיתי? צחקתי איתו. צחקת איתו. הצחוק הזה, זה משהו שאתה לא תעשה תשובה. בעבירה שלא עושים על תשובה, הכי נורא. רבותיי, עבירות קטנות זה עבירות שאדם לא עושה עליהם תשובה, תדעו לכם. לא עושה עליהם תשובה. מה עשיתי? נו, אל תגזים, אתה יותר מדי פנאט, אתה שגע את המוח. על עבירות גדולות עושים תשובה. למה יירא ממירא, אתם יודעים מי מקטרג בשעת הדין? זה הקטנות האלה, עבירות שאדם דש בעקביו. רבותיי, מי שמזלזל בעבירות קטנות זה אחד שמזלזל במי שאמר והיה העולם. הוא מראה לו, תעזב, נו, אל תגזים. צריכים לדעת. אסור לנו לדרוך על מצוות. אנשים לא לומדים תורה, מביאים סברות בלימוד, סברות שאין להם שחר. אתה שומע לפעמים ויכוחים בבית הכנסת, אנשים מתווכחים על הלכה שהם לא ראו בחיים שלהם שולחן ערוך, והם מתווכחים. על סמך מה אתה מתווכח? אני למשל אף פעם לא יושב ויתווכח עם פרופסור על הנדסה קינטית, כי אני יודע שאין לי שום מושג בעניין. אני לא אתווכח על אסטרונאוטים ועל חלליות, כי אין לי שום יד ורגל בדבר הזה. משהו שאני לא מבין בו ברפואה, לא אתווכח, לא מבין בזה, נו, מה אתה רוצה שאני... מה אני מדבר על זה? אני לא מדבר על משהו שאני לא מבין. למה כולם חושבים את עצמם חכמולוגים בענייני הלכה? יום אחד אני הולך, זה היה לפני איזה 15 שנה, עשיתי חופה. חופה, והיה שם הרבה חילונים, שמשמור אותם, לזכה אותם לתשובה שלמה, יהודים טובים. אבל יש כאלה מבולבלים ברמות ששיגרו אותם, מסכנים, הם לא אשמים. עוד פעם, התקשורת דפקה לאנשים את המוח. מסיתים כנגד התורה יום ולילה. והנה, אני אומר לפני החופה, רבותיי, בבקשה, נשים בצד אחד, גברים בצד אחד, בבקשה, זה מעמד גדול, הוא דומה למעמד הר סיני, ובמעמד הר סיני, נשים אומר המדרש שהוא בצד אחד וגברים בצד שני. פתאום איזה מישהו, אבל הרב פה, הרב מדבר, הוא אמור לנהל את הערב, נתנו לו את הקרדיט, החתן והכלה הזמינו אותו, תכבד! בא לי איזה אחד כזה גדול, יש לו טישו על הראש, אין לו כיפה. מי אמר שבמעמד הר סיני לא היו ביחד? אני אומר לך ביחד. רצית לקחת את הטישו שלו לקנח את האף. וזה אהבל! מה אתה? אתה מבין משהו? פתחת פעם בחיים שלך ספר? למה אתה מדבר? רבותיי, יש מצב שאני, פרופסור, יעמוד וירצה פה הרצאה בענייני רפואה ואני לא מבין כלום ואני אגיד לו, מה פתאום? אין דבר כזה. למה רק על חרדים, על רבנים, בן אדם למד שנים, כל החיים שלו לא עומד, בא איזה אחד ריק ופוחד, מי אמר? סבתא שלי. מה זה מי אמר? קופה יגיד לך, קח אנטיביוטיקה. מי אמר? אל תיקח, תמות. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אהבל. מה זה השטויות הללו? זה משגע אותי. אתם יודעים, אני רוצה לספר לכם משהו. מישהו סיפר לי אתמול, התעלפתי על הרצפה, תראו מה קורה לכם עכשיו, אתם מתעלפים. תראו עד היכן הבורות מגיעה. הרב לאו סיפר, תקשיבו טוב, הרב לאו, האבא, לא הבן, האבא, הרב ישראל מאיר לאו, השם ישמור אותו, יהיה לכם אהב טוב שאתם הנעימים. יהודי צדיק, ירא שמיים שעבר את השואה, וואו, מה הוא עבר, אימאלה, אימאלה, הוא מספר לכם את הסיפור שלו, זה להתעלף. הרב לאו מספר, הוא אומר, תשמעו לאן הבורות מגיעה. אומר, הגעתי לאיזה מקום, הזמינו אותי לדבר, ואני רואה מודעות. מגיע, מורנו, הרב ישראל מאיר לאו, התתוו. הרב ישראל מאיר לאו, התתוו?
אומר, אני לא יודע מה זה התתוו, מה זה התתוו? הוא ניגש לאחד מהמרגלים, הוא אומר לו, תגיד לי, מה זה התתוו? אין לו מה שאת אומרת, מה זה התתוו? אבא שלו נהרג בשואה. אז אתם יודעים, יש לואי ה-12, לואי ה-15, לואי ה-16, אז הם היו בטוחים שהיה כתוב על אבא שלו, אבא שלו היה כתוב השם של אבא שלו, והי יו דלד, השם יקום דמו. אז זה, אבא שלך זה היה היו דלד, אז אתה התתוו. אתם מבינים? מה הלך כאן? הרב מאיר לאו התתוו, עזק וברור. איזה תתוו, אבא שלו נהג בשואה, השם יקום דמו, רשעים ימח שמה. אתם מבינים, אבא של אבא שלו היה היוד ג' והיה היוד ב', ואתך תדע, היוד זה, א', בטח זה היה משנת תרפפו. מי סופר? מה סופר? מה זה לואי? תגיד לי, אתם רציניים? מה הולך איתכם? רבותיי, א', ב' של יהדות, אנשים לא יודעים מה זה ראשי תיבות ה', י', ד'. פעם מישהו אומר לי, כבוד הרב, אני רואה יש רבנים קוראים להם, כותבים להם שליטה, ויש כאלה בלי, זה, מה זה, זה לפי השליטה של הרב? ככה כותבים? זה היה מכמה שיש לו שליטה? אתה יש לך הרבה שליטה, אני רואה, כתוב לך שליטה גדול. אמרתי לו, שליטה זה ראשי תיבות שיחיה לאורך ימים טובים, אמן. אמר לי, לא. אמרתי לו, לא, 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 לא. לא. יהדות, א' ב' של יהדות. א' ב', כאילו, דברים פשוטים. לא יודעים. מאיפה ידע? אין לי טענה עליו. מאיפה ידע? מהטלוויזיה? מהסרטים של, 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 ון גוך, אני יודע. מאיפה ידע? מאיזה סרטים הוא יראה? אני יודע מה? של, של, של מי? של היצ'קוק? של מי? מאיפה הוא יגיע לזה? רבותיי, אין מציאות שאדם ידע בלי ללמוד. אין דבר כזה. לא קמים בבוקר ויודעים. ואם יש טענה? זה על המורים ועל המלחנכים ועל כל המערכת הזאת, רבותיי, לאן הוביל את העם הזה? לאפס שבאפס של ידיעה ביהדות. בשביל זה אנחנו נראים כך. בתורה אנשים מקשים קושיות וכועסים, ולכאורה לפי דעתם בצדק על החרדים, כי אינם יודעים שום דבר ועניין בענייני יהדות. מה פתאום? מה פתאום? למה הוא אמר ככה? מה זה למה הוא אמר? מה הרב ממציא דברים? מה הוא מחליט בבטן שלו? מה הוא יכול לשנות מה שכתוב בתורה? אדוני, גברת, זה מה כתוב, זה הלכה, מה אתם רוצים ממני? לא תתיר לי. מה זה תתיר לי? מה זה הרב מתיר אסורים? זה לא עובד כך. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. דוד המלך אומר בתהילים, גם עבדך נזהר בהם בשומרם עקב רב. אתם יודעים מי זה הרב הגדול? בשומרם עקב. הוא שומר את הדברים הכי קטנים. תראו צדיקים, היו מדקדקים במצוות קטנות. דברים שאנשים לא שמים אליהם לב, הם שמים לב. אנשים יש להם טבע לחשוב שהעשירים זה אלה שמבזבזים הרבה כסף. רבותיי, בדרך כלל זה בדיוק הפוך. עשיר שיש לו הרבה כסף, הוא עושה חשבון לכסף והוא חושב על כל שקל, איפה הוא משקיע אותו. אלה שמזלזלים בכסף, בדרך כלל אין להם כסף. זה לא עובד כך. כשאני, רבותיי, רוצה להתקרב לבורא, אני צריך, והיה עקב, תשמעו, עקב זה לשון עקביים. עקב זה ענבה. האדם יהיה ענב, יתבטל לתורה, יתבטל לחכמים, יתבטל לבורא, יתברך, השמיים גם הם לא עקבו לאן הוא יעלה. משה רבנו, התורה משבחת אותו במה? והאיש משה ענב מאוד. חז"ל אומרים, הגאווה היא השורש של כל המידות הרעות. אם אדם אין לו גאווה, רבותיי, אין לו מידות רעות. השורש של כל המידות הטובות זו ענווה. אתם יודעים מה שזה? אדם ענב, שפל, לא מחפש להתרברב, לא מחפש להראות את גדולתו ואת כוחו, ולהתחיל לעשות שופוני. לא, אבל די, אני חייב לספר לכם סיפור. אני אספר לכם את הסיפור הזה, בזה נסיים. תראו מה שזה. היה הגאון רבי עקיבא איגר, עליו השלום. היה גאון עולם, גאון עולם, מסורת הש"ס, וואו, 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 יש לו שולחן ערוך, על מה לו? גאון עצום. רבותיי, הגאון רבי עקיבא איגר, יום אחד הגיע לעיירה ניקלישבורג, ששם היה רבי מרדכי בנט. היה גאון עולם. חתם סופר היה אומר עליו שהוא רבן של כל ישראל. היה תלמיד חכם עצום וקדוש ונורא. יום אחד הגיע גאון רבי עקיבא איגר לניקלישבורג, הרב בנט אומר לרבי עקיבא איגר, כבוד הרב הגיע אלינו, וואו! גאון הגאונים, הרב בשבת חייב למשור שיחה. שיעור בהלכה והגדה. רבותיי, כל העיר כמרקחה, רבי עקיבא איגר הגיע,
תמיד יודעים, זוכרים מה היה קורה שהמרן הרב עובדיה היה מגיע לאיזה מקום בשבת. זה... אין בית כנסת, זה על הגגות, זה על ה... מי לא רוצה לשמוע? מגיע אחד פתאום, וואו! טוב, הגיע לשם, הגאון רבי עקיבא איגר נענה לבקשתו של הרב, רב העיר. הגיע שבת, הגאון רבי עקיבא איגר עולה, מתחיל את השיעור שלו, וואו! הוא שוזר אותו מפה לשם ומשם לשם ומהגדה להלכה ופלפולים. וואו, איזה בומבות. תלמידי חכמים הגיעו ועמך בית ישראל. יש כאלה שהבינו. יש כאלה שנאמר עליהם וידבר על העצים והאבנים. אבל העיקר לראות את הפנים של הקדוש הזה. רק לראות איך הוא מוסר את הדברים. זה... וואו, כמו לראות כהן גדול בעבודתו ביום הכיפורים. חבותיי. פתאום, הרב בנט, הוא רצה שיהיה עניין, שיהיה אקשן. אז הוא אומר רב גון רבי עקיבא איגר, מחילה כבוד הרב, אבל יש לי קושייה. ברמב"ם, הלכות מלכים, פרק זה, פסוק עניין זה, כשזה, כתוב ככה וכך. רבי עקיבא חושב, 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 חושב. אומר מחילה. הקושייה שכבודו שאל, מפיל לי כל מה שאמרתי, ירד מהבימה. באמצע השיעור ירד. איזה פדיחות. הרב בנט לא התכוון לזה, הוא התכוון שככה היה, אתם יודעים, אקשן. ופתאום הוא ראה שהוא פגע בגאון ישראל. וואי, מה עשיתי? הפרעתי לו! וואי, איזה בושות! תראה איזה בושה ליד כולם! הרב לא נח, תראו מה זה גדולי ישראל. תראו מה זה גדולי ישראל, רבותיי, תראו מה זה גדולי ישראל. מישהו אחר היה אומר, וואלה, שיחקתי לו אותה, הראיתי לכל האנשים בעיר שלי, אין כמוני. הרב לא נרגע, לא יכל להתפלל. נגמר התפילה, הוא הלך ישר לבית שאיפה שרבי עקיבא איגר מתארח, בא אליו ואומר לו, כבוד הרב, ימחל לי, מחילה, נפל על הרגליים, אני מתחנן לך, תמחל לי, כבוד הרב. אני... אמר לו, רבי עקיבא איגר, תעמוד, תעמוד, מה תמחל לי? השאלה שלך בכלל לא שאלה. נתן לו תירוץ שהוא התעלף. אמר לו, אז למה? למה אתה ככה עשית? אומר, אני אגיד לך, אני פורח, היום פה, שבוע הבא בחזרה בבית. מה, אני צריך לתת לבני העיר שלך להרגיש? שהרב שלהם הוא הרב הכי גדול. הרב שלהם הצליח להפיל את רבי עקיבא איגר. אני חייב לייקר את הרב של התלמידים פה בעיר, בעיני רב, בעיני, את הרב, בעיני התלמידים. אתה רצית שאני אענה לך? ואני אראה להם שאתה, שאני מצליח כביכול להוציא אותך בחצי? אה? אין מצב. הרב תופס את הראש, הוא אומר, לא, אני לא מוכן. הרב לא גיל רבי עקיבא איגר, אבל כבר חשב על תוכנית. שמעו מה שזה. קרא לאנשים מכל העיר להגיע דחוף לשיעור לפני סעודה שלישית. רבותיי, כל הרב קורא, כולם באים לשמוע מה הרב רוצה להגיד. גם מישהו לא היה לפני שהגיע. הרב עולה על הבמה ואומר להם, רבותיי, אתם חושבים שרבי עקיבא איגר לא היה לו תשובה? היה לו תשובה וכך היה מעשה. הגעתי אליו, זה מה שהוא אמר לי. אז תדעו לכם שרבי עקיבא איגר הוא גאון וגדול. והוא ידע לו מה לענות, הוא לא ענה רק בשביל שאתם מכבדו אותי, אבל תדעו לכם שהוא גאון הגאוני. איפה ראיתם דברים כאלה, תגידו לי? אין נלחמים? לא, אתה גדול, לא אתה גדול. איפה יש דברים כאלה, תגידו לי, אה? סיופי. עקב תשמעו. שאדם יהיה עקב רבותיי, הוא יכול לשמוע את כל התורה כי הוא פנוי. הוא מסוגל להקשיב. הוא לא חותר אחרי הכבוד המדומה ואחרי השטויות של עולם. יהי רצון. שאנחנו נזכר רבותיי ללכת בדרך התורה והמצוות בצורה שלא יודעת פשרות, שאנחנו לא מוותרים לעצמנו, שאנחנו לא משאירים חור ולו הקטן ביותר לעכבר, ליצר הרע הוא העכבר הגדול שמחלה כל חלקה טובה. יהי רצון שנזכה להתחזק בתורה ויראת שמיים תורה, נזכה לגאולה שלמה, לבריאות איתנה, נזכה בקרוב לשמוע כל שפרו של משיח, שבעזרת השם יתברך בורא עולם ייקח מהעולם את הנגע הנורא הזה, ונזכה ונחיה ונראה שטובה בכלל חיי העולם הבא. לא נבוש בעולם הזה ולא ניקלם לעולם הבא. אמן, כן יהי רצון.